משמיר. עם הזמן לסובב את הגוף איתי וזה הולך ככה. כולם באים לסובב את הגוף הגוף, כולם רוצים לסובב את הגוף הגוף. זה במודה לסובב את הגוף הגוף, זה לא קשה לסובב את הגוף הגוף. אבא לסובב את הגוף אביה, אמא לסובבת את הגוף. כדי לכל צריכים לסובב את הגוף. בלבנון במבצעים הם סובבים את הגוף, גם בבירות ובהרי השוף. דרומה בארץ סובבים את הגוף, שלפתניקים בטירונות ועד האלוף. כל חייל הוא מסובב את הגוף, ביום אינסטולטור עובד בביוב, ובלילה הוא סובב את הגוף. כל הערסים סובבים את הגוף, אתיופים נזכיר לכם שוב שזה בתרבותם לסובב את הגוף. עולים החדשים הם סובבים את הגוף, במסעד הקליטה סובבים להם גוף. מי שלא יכול